לכל הנוכחים פה, לכולכם, שנמצא ונמצא את כל האפשרויות העובדות לפנינו כדי לחיות בשלום ובהרמוניה עם הפוטנציאל שיש בנו, כי רק במקום הזה נרגיש הרבה סיפור ובעיקר הרבה שמחה. כל הכבוד אמרתם לי, כל הכבוד לכולכם, דת משאבינו, ארגון העובדים, כולנו. כל התודות שיואל התחיל, אני מצטרפת לכולם. עשיתם באמת באמת עבודה נפלאה ומרגשת. שיהיה לכם